מה קורה חברים, שבוע טוב לכולם, והיום כמו שהבטחתי לכם אחרי שסיימתי לסדר את הסטרים דק, אני הולך להראות לכם את הסטאפ שלי לפרימייר פרו, וזכרו מה אני אומר לכם, הסרטון הזה הולך לשנות לכם את החיים בקטע פשוט פסיכי. אז חברים, עדיפות מאוד גדולה שתשבו, כי אנחנו מתחילים. I've been coming up hot for a minute, everybody know to drop when I'm in it, I drop the top when I'm in it, everybody know to drop when I'm in it. אז ככה, קודם כל למי שלא יודע בכלל על מה מדובר, הסטרים דק הזה, יש עליו סרטון ספציפי שמסביר למה קניתי אותו, מה אני הולך לעשות איתו וכל הדברים האלה. בסרטון הזה גם אמרתי שברגע שאני אסיים להכין לעצמי אותו יותר לעבודה שלי המותאמת אישית, אני אעשה לכם גם סרטון מה לעזאזל עשיתי בו. אז כמו שאתם מבינים, תיאמתי להכין אותו לפרימייר, עוד לא עד הסוף, אבל בתכלס הרוב כבר גמור, ואני אשכרה יכול להסביר לכם. אז בואו נשמור את הסרטון הזה קצר ונעבור לפרימייר. אני כבר רואה איך הצילום הזה הולך להיות סיוט, כי אני צריך גם לצלם את עצמי, גם לצלם את זה, גם לצלם את המסך. קיצור, מקווה שהכל ילך כמו שצריך. טוב, מה שאתם יכולים לראות כרגע על המסך, זה הסידור שעשיתי לעצמי בפרימייר, בגדול בגדול. עכשיו, מה ששמתי לעצמי זה דברים שאני בתכלס משתמש בהם כמה שיותר פעמים, אבל מצריכים ממני יותר מפעולה אחת. כמו למשל, עניין של מרקרים. אז כמו שאתם יודעים, ברגע שיש לנו סרטון שהוא חתוך בכל מיני מקומות, ומסיבה מסוימת אני מקליט שהקטע הזה הוא חשוב לי, או אני רוצה לזכור אותו, אז אני פשוט יכול ללחוץ על כפתור, וזה ממורקר, להבדיל מפעם שהייתי צריך לבוא מקש ימני, לייבל, ולבחור פה את הצבע שאני רוצה. או לחילופין, כמובן אתם יכולים לעשות את הקיצורי דרך הזה של המרקרים, גם כמובן בקיצור דרך במקלדת, אבל נראה לי שיש לנו גבול של כמות קיצורים שאנחנו יכולים לזכור כל הזמן, אז זה נוח מאוד שזה נמצא אצלי פה. בנוסף לזה, אתם רואים הסרטון הוא בסלו מושן. עכשיו, נצא מנקודת הנחה כזאת שאני רוצה להפוך אותו לסרטון מהיר. אחד הדברים שאני אשתמש בהם הכי הרבה, זה בעצם לקחת פוטג'ים שצילמתי בסלו מושן ולהמיר אותם לצילום מהיר. אז אצלי, כמו שאתם יכולים לראות, יש אייקון של ארנב ואייקון של צב, אתם יכולים להבין לבד שהארנב זה המהיר. זה פשוט לוחץ עליו, והוא הופך לי את הסרטון הזה למהירות רגילה. תכלס, זה פשוט לקחת את המהירות של הסלו מושן ולהכפיל אותה ב-400. הרבה יותר נוח ממקש ימני, כמו שאתם יודעים, speed and direction וכל הדברים האלה, וכן, אפשר לעשות קיצורי דרך, נגיד אצלי זה על F, אבל פה אני צריך להכניס גם את המספר. אחד הדברים שיותר מגניבים בעצם בסטרים בדק הזה, שברגע שאנחנו יוצרים כפתור, סתם למשל, בוא ניקח כפתור שנקרא מולטי אקשן, יעני מספר אקשנים. ברגע שהכנסתי את הכפתור הזה, אני יכול לתת לו שם, למשל, לא יודע, אפקט, ועכשיו מה שאני יכול לעשות זה בעצם לגרור לו כל מיני פעולות. אז אני יכול לגרור לו הוטקי, שזה בעצם הקיצור דרך, לתת לו את הקיצור שהוא למשל במקרה שלי נסט נמצא על N, ועכשיו מה שקורה בעצם, ברגע שאני לוחץ על הכפתור, הוא אוטומטית עושה לי את הנסט. אבל בגלל שלמשל בנסט קופץ החלון כל פעם במקום אחר, סתם למשל, אם עכשיו אני אלחץ פה על הנסט, קפץ החלון פה באמצע, אבל היה מצבים כאלה, למי שיודע, פתאום החלון קופץ פה, פתאום החלון קופץ כאן. קיצור, זה לא תמיד נוח, פלוס אני צריך לתת לו שם וללחוץ אוקיי. סבבה? לא באמת כזה מסובך, אבל אני יכול למשל פה פעולה נוספת להכניס לו הוטקי, והפעם להגיד לו Enter, שפשוט תאשר את הפעולה. אז פעם הבאה שאני לוחץ על אותו כפתור, הוא כבר שמר לי את זה בתור נסט. יותר מזה, כמו שאמרתי לכם, הסרטון הזה הולך לשנות לכם את החיים. הסיבה שאני לקחתי וחיברתי את הסטרים דק הזה, ובעצם העבודה שלי איתו בפרימייר, הייתה לאו דווקא כדי לעשות את הקיצורים האלה, כי זה, בוא נאמר את האמת, זה לא עד כדי כך מסובך, ואני כן עובד עם המקלדת, עם קיצורי דרך כבר הרבה מאוד זמן. אני רגיל אצלי שזה על אותיות, כל הריפל דליט, טרים לפט, טרים רייט, וכל הדברים האלה. נוח לי לעבוד גם ככה, והכל טוב ויפה. איפה זה נכנס לידי ביטוי באמת בקטע פסיכי, זה השילוב של הסטרים דק הזה בעצם עם תוכנה שהבאתי בשם אקסקליבר. לצערכם ולצערי התוכנה היא לא חינם, זה פלאגין שנראה לי עולה באזור ה-70 דולר או משהו ממש חדש, אבל הפלאגין הזה עושה פלאים. כי בעצם הפלאגין הזה הוא מאפשר לנו לגשת לכל הספרייה של פרימייר, לכל האפקטים, הכל, בקטע פסיכי, פשוט להכל. אבל מה שזה גם אומר, שהוא נותן לנו גישה לפריסטים שיצרנו לבד. סתם למשל, בוא נצא מנקודת הנחה, יש הרבה מאוד פעמים, מי שמכיר את הסרטונים שלי, שיוצא אפקט כזה, שכאילו יש טקסט מאחורה וחלון של ווב, כאילו מקובץ כזה.
יענו דבר כזה, שאתם כאילו רואים את הכיתוף כזה מסביב שהוא זז, ויש את החלונית בעצם מקובצת, פלוס יש צל. עכשיו, כדי לייצר את הדבר הזה, יש לי פה מן הסתם את הגודל שקיבצתי, אחרי זה יש לי פה את כל העניין של הקרופ, ואז את השאדוס שהוספתי. עכשיו, שמרתי לעצמי את זה בתור פריסט, אז הכל טוב ויפה, טכנית אני יכול פשוט לקחת ולגרור. כמו למשל הפריסטים שלי נמצאים בחלק הזה, ווב קרופ, לוחץ, גורר אותו, וזה עושה את אותו הדבר. אבל כל עניין של הפריסטים זה מהמם, אבל תחשבו אם יש לכם ערימות שלהם, וכאילו לא כל הזמן האזור של האפקט קונטרול פתוח לכם בדיוק על הפריסטים שלכם, ויכול להיות שיש לכם עוד מלא מלא דברים. אז אני במקרה שלי עשיתי שהכל נמצא אצלי בכפתור אחד, אז מה שאני יכול לעשות בעצם במקום לעשות את כל ההתעסקות הזאת, אני פשוט לוחץ על הכפתור בסטרים דק, ווב קרופ, והוא עושה לי את זה לבד, וזה בגלל שאקסקליבר, התוסף הזה מחובר לי בעצם לסטרימדק. למה אני מתכוון? אתם נכנסים לווינדוס, אקסטנשן ואקסקליבר. זה בעצם הפלאגין הזה, דרך אגב אם אתם תרצו אני אנסה להכין אולי סרטון רק עליו, כי זה באמת דבר מטורף. אבל בתוך הדבר הזה, בחיפוש אתם יכולים לחפש את אותו פריסט שכתבתם, למשל הווב הזה. אתם רואים? ווב קרופ. ואז אתם יכולים למפות אותו פה לכל כפתור במקלדת שאתם רוצים. מה שאומר שאותו דבר, אני יכול, בוא נסגור את זה רגע פה, ואני יכול לבוא כפתור חדש, לעשות הוטקי, ראינו שם זה היה Alt F4, אני מכתיב לו שההוטקי זה Alt F4, זהו, אתם יכולים לתת לזה איזשהו שם, אתם רואים שזה גם קופץ פה, אם במידת הצורך אתם רוצים לזכור את זה, או לחילופין כמו שאני עשיתי שהכנתי לעצמי אייקונים משלי, ואז ברגע שאתם מסיימים את זה, ברגע שאתם לוחצים על הסטרים דק, הוא אוטומטית יעשה לכם את הפעולה הזאת. דבר נוסף ונורא מגניב באקסקליבר הזה, כן, יוצא ככה שילוב בין הסטרים דק לאקסקליבר, פשוט זה באמת פלאגין מטורף. יש לו פיצ'ר שהוא ממש ממש שימושי. אם אתם מכירים את זה שלפעמים אתם עורכים ויש לכם פריים סייז שונה בין הקטעים שלכם, ואז כאילו צריך לבוא להגדיל או להקטין או כל דבר כזה, אז כן, יש לו אופציה לפרימייר לעשות פריים סייז, פיט טו פריים, כל מיני דברים כאלה, אבל נמצא מנקודת הנחה שיש לכם קטע שיש לו ברים שחורים בצדדים, הוא פשוט ימלא את זה אבל ישיר את זה עם הברים השחורים האלה. לאקסקליבר הזה יש אופציה פיט טו פריים, יעני ממש מכניס את זה לתוך הפריים, ואז ברגע שאני לוחץ למשל פה על כפתור שהוא מחובר לפיט טו פריים, ראיתם? זה מילא לי את הפריים עד הסוף. אז כמו שאנחנו יכולים להבין, השילוב בין אקסקליבר לסטרים דק הזה בעצם יוצר לנו אין סוף אפשרויות לדמיון של מה שאנחנו יכולים לעשות, כי עכשיו אפשר בלחיצת כפתור להכניס פריסטים. שוב, אתם לא חייבים את הסטרים דק הזה, אתם יכולים להשתמש רק באקסקליבר הזה, תכל'ס זה יעשה את אותה עבודה, פשוט אתם תלצו לזכור מלא מלא קיצורי דרך. ואחד היתרונות בסטרים דק הזה שלא צריך לזכור את הקונטרול אלט שיפט זד זובי וכל הדברים האלה, כי לך תזכור אותם וגם לך תמקם את הידיים שלך על המקלדת על הדבר הזה, זה פחות נוח. עכשיו, זה לא נגמר רק בזה, כי עם כל הכבוד קניתי אותו לא רק בשביל לעשות את הפריסטים האלה, קניתי אותו כדי לשפר לעצמי את הוורקפלואו שלי ואת הזמן התעסקות שלי בעבודה. בגלל זה הכנסתי לעצמי כל מיני דברים נוספים בסטרים דק הזה, למשל כמו כפתור לתיקיות שאני משתמש בהם הכי הרבה. סתם למשל, לרוב כשאני עורך סרטונים אני צריך תיקייה של מוזיקה, אז ברגע שאני לוחץ הוא מקפיץ את התיקייה של המוזיקה, ואז אני יכול לבחור לעצמי מה שבא לי מפה. או לחילופין, יש לי, לא יודע, התיקייה של היוטיוב, גלם, וידאו, כל הדברים שאני צריך, את התיקייה של איפה נמצאת העבודה שלי. בקיצור, אתם יכולים להכניס לפה מה שאתם רוצים, כמה שאתם רוצים. בנוסף לזה, אחד הדברים שאני משתמש בהם הכי הרבה, זה אתרים קבועים שלי, אוקיי? כמו למשל אם זה היוטיוב, ארטליס, ארגריד והמורשן הרי, שזה אתרים שאני כאילו מנוי אליהם, שיש לי שם אלף ואחד דברים, אז ממש נוח לי לגשת אליהם מפה, בלי שאני אצטרך בעצם לעזוב את אזור העבודה שלי ולהתחיל לחפש את עצמי בכל המחשב וכולי וכולי וכולי. זה ממש משפר לי את העבודה בקטע משמעותי. דבר נוסף ממש מגניב שעשיתי בסטרים דק הזה זה התיקייה של אפקטים. היא כרגע לא גמורה כי אני בדיוק עובד על זה, אבל אני אסביר לכם את הרעיון של זה. בגלל שבתוך הפרימייר יש לנו מלא אפקטים שכעיקרון אנחנו משתמשים בהם יותר או משתמשים בהם פחות, לא תמיד אנחנו זוכרים את המיקום המדויק שלהם. כמו למשל כל הטרנזקשנים האלה, Deep to White, Deep to Black, כל מיני אפקטים של אודיו וכו וכו וכו, שזה גם לא משהו קבוע שאנחנו עושים, אבל אנחנו כל פעם צריכים כן לשים אותם שם.
אז במקום להתחיל ולנסות לחפש איפה זה, איפה נמצא, עד שאני מגיע, עד שאני שם כל הדברים האלה, אני שם לעצמי בעצם תיקייה של האפקטים שאני משתמש בהם בתדירות נמוכה יחסית, אבל כן משתמש, וברגע שזה נמצא פה, זה חוסך לי המון זמן בחיפוש. ודרך אגב, יש לי עוד דוגמה ממש מגניבה של שילובים של האקסקליבר לסטרים דק, ובאופן כללי מה אפשר לעשות איתו. סתם למשל, עניין הייצוב תמונה, וורפ סטבילייזר. אחלה. כדי לעשות אותו, מה שצריך לעשות זה לעשות חיפוש, למצוא אותו, לקחת, לגרור, הכל טוב ויפה, אבל לפעמים אם הקליפ שלכם הוא בסלואו מושן למשל, או יותר נכון, עשיתם אותו סלואו מושן, אז זה לא יעבוד לכם, צריך לעשות נסט, ורק אז לעשות את הוורפ סטבילייזר, וכאילו יכול להיות שנחמד גם לסמן אותו באיזשהו לייבל שונה, כדי שאני יודע שזה קליפ שעבר עיצוב. אוקיי, מלא פעולות שצריכות לקרות כאן ועכשיו. למה? אני הכנתי לעצמי כפתור מדליק שברגע שאני לוחץ על הכפתור הזה, למשל בחרתי את הקליפ, אני לוחץ על הכפתור, הוא מפעיל לי את הוורפ סטבילייזר, כבר אתם רואים שהוא התחיל לעבוד, הוא עשה לי נסט והכניס לי את זה בעצם בלייבל אחר. והנה, יש לי גם את הנסט, גם את הוורפ וגם לעשות עליו מרקר. בגדול, מה שאנחנו יכולים להבין פה שהכל ממש נמצא בדמיון שלנו, וברגע שאנחנו נדמיין את הפעולות שלנו בכמה שיותר מורכבות וכמה שיותר מסובכות, ואנחנו נגלה שזה יכול לעשות אותם, זה הולך לשדרג לנו משמעותית את מהירות העבודה, ואני אפילו אין לי מושג איך לתאר לכם כמה אני מרוצה מהקנייה של הדבר המהמם הזה. וכן, דרך אגב, יש עוד מכשיר בשם לופדק שעושה דברים דומה, אבל חשוב להגיד שהתוכנה של הסטרימדק היא כל כך פשוטה ויוזר פרנדלי לעומת הלופדק שהוא קצת מסובך, הוא גם הרבה יותר חדש למען האמת, וזאת היא מה שנקרא התבשלה כבר הרבה שנים טובות, וגם מפתחים לה מלא אנשים כל מיני פלאגינים ותוספות לכל מיני אלף ואחד דברים. קיצור, התוכנה שלו כל כך פשוטה ונוחה שזה פשוט מדהים, מה שגורם לי גם לא לפחד להתעסק עם זה ולתת לדמיון שלי לפרוח. ואתם חברים, אם אתם רוצים לרכוש את הדבר החמוד הזה, אני כמובן שם לכם בתיאור של הסרטון קישור לסטרים דק הזה. קחו בחשבון, תמהרו, כי הם נחטפים כמו גרעינים בקטע פסיכי, ואתם עוד תגידו לי תודה, כי זה מכשיר מוש. ואם בכללי אתם רוצים ללמוד, לערוך, לדעת, להתעסק במדיה חברתית, או את הסרטון המלא כמובן על הסטרים דק, אז הכל נמצא בקישורים, ועכשיו אתם יכולים לעבור לסרטון הבא, ואנחנו נפגש כבר שם. יאללה ביי.